פאק. זה מה נקרא ולוג סקי 2026, התחלנו! תקשיבו, רועי כמעט מת עכשיו. רועי, איך הייתה החוויה? תראה להם תודה. אתם רואים את זה? ניסיתי לעשות סלטה, וזה לא נגמר טוב. איבדתי את ביטולי השפתיים שלי על שלג, כאילו, אתה מבין את זה? זה הנשיקה הראשונה שלי. הוא אהב את זה. תן! 3, 4. אני. הלאה ישראל! יואו! בוא'נה, אחד הגבריים ביקום. מתן, מה הדבר הכי חשוב שצריך לקחת כשהולכים לעשות סקי? משקפיים של סוויפט. חבר'ה, יש לנו פה את אביעד. אביעד, תגיד שלום. רק אמרתי לך תגיד שלום, מה יש? הנה! לפחות זה מצולם. תראו, זה אביעד בדרכון, וזה אביעד עכשיו. אני פשוט לא העביר אותו בביקורת דרכונים. נוסעים לטיסה. אחלה טיסה, ישראל. מקווה שיהיה טוב.